אני אראה לכם, אני אראה לכם מה אנחנו עושים. אני פתחתי את תוכנת קורל, יש לי כאן ספרייה ובה יש לי תמונות. מרים, לשאלתך מפעם קודמת, איך אני לא רואה קבצים מסוימים? כשאני לוחצת כאן ורואים את הפוטו הזה, את האיש הכחול, אז ואת רואה שכאן בלבן נמצא לי הווידאו ובלבן נמצאת לי המוזיקה. אם אני אפתח ואבחר ששלושתם יהיו כחולים, פתוחים, אז אני אראה גם את הווידאו, נכון, גם את הווידאו וגם את המוזיקה. אם עכשיו לדוגמה אני רוצה לא לראות את הווידאו ואת הסרטים, אני רוצה לראות רק את המוזיקה, אני מלבינה את פניו, כן, אני מלבינה אותו, אני מלבינה אותו ואז אני רואה רק את המוזיקה. אני לא רוצה את המוזיקה, מבטל את המוזיקה. אז תגידי לי, אין לי כלום, נשבע בחיי בהכנסת ספר תורה, אין לי כלום, כי הכל בצבע לבן, הכל סגור. אני חייבת לפתוח את הקבצים, את הקבצים ולראות. אל תגידי לי אין לי כלום. אוקיי, השורות יכולות לעלות כמה שאני רוצה ולרדת כמה שאני רוצה, ואני תמיד מחזירה אותם באמצעות כפתור F7. בסדר? אין, יש בר מצווה. עכשיו אני רוצה להוסיף סרט וידאו, אז איך אני מוסיפה? קליק ו... קליק ו... נכון, קליק ואני גוררת אותו. בוא נראה אם יש. הקובץ לא נמצא, לא נורא. אני שמה תמונה. נו מה? רגע, ניקח משהו אחר. מה עכשיו? אוקיי. לא. יופי. הוספתי תמונה אחת. עכשיו, אם אני רוצה להוסיף עוד תמונה, מוסיפה עוד תמונה. איתן, אתה עוקב? אם אני רוצה עוד תמונה, עוד תמונה. עכשיו, בין תמונה לתמונה אמרנו שאנחנו יכולים להוסיף כאן באמצעות ה-AB, מה? את הבלונים. מושית חסרה עליו. אני יכולה להוסיף כל מיני מעברים כדי שאני אראה את הסרט, אז המעבר יהיה יותר דינמי, יותר יפה. על כל תמונה אני יכולה להוסיף פילטר, את הבלונים של מושית, שנקווה שהיא עושה עכשיו חיים, נכון? אבל אני רוצה עכשיו שעל המסך שלי לא תופיע תמונה אחת ואחר כך תמונה שנייה, אני רוצה שבמסך שלי באותו הרגע יופיעו ארבע תמונות. אחרי, את המסגרת הצהובה הזאת, איך אני מעלים אותה? תכף. קליק אחד ודיליט אם אתה לא רוצה. ככה. אבל אני לא רוצה, אני רוצה אותה. קליק ודיליט על המסגרת. עכשיו, אם אני רוצה שכמו בשבוע שעבר שלקחנו את ארבעת הנחלים ושמתי אחד בימין אחד בשמאל למעלה ולמעלה ולמטה, אני יכולה לעשות את אותו דבר גם עם התמונות האלה. אבל מה אני צריכה לעשות? אני צריכה להוסיף עוד שכבה של וידאו. נכון? נכון, אני צריכה להוסיף ארבע שורות שבאותה שנייה יתחילו כל ארבע תמונות ויגמרו. בסדר? באותו מסך, באותו שוט שאני מראה, ארבעה נחלים, בדיוק אותו דבר. ארבעת הנחלים בשוט אחד. איך אני עושה את זה? אני לוחצת כאן על הכפתור שנקרא טרק מנג'ר, המנהל של כמה טרקים יהיו לי. ואני מבקשת כמה אוברלי טרקס אני רוצה. ארבע, נכון? לכל אחת מהתמונות. אני מבקשת ארבע, ולא לשכוח, זה שחור על גבי שחור, אני עוד לא מצאתי תוכנת עריכת וידאו שהיא בצבע בהיר, כולן שחורות. שחור על גבי שחור, קליק אחד, את רואה כאן שנוספו לי 1, 2, 3, 4? עכשיו אני יכולה לחזור לתמונות שלי. א', אני יכולה להעביר. אחת, שתיים, שלוש, ואני לוקחת ארבע. איפה הן נמצאות? אחת על השנייה, על השלישית, על הרביעית.
אני עומדת על על אוברלי 4, אתם רואים שהיא מסומנת בכתום? חיים אומר, איך אני נפטרת ממנו? דילית, אבל אני לא רוצה להיפטר ממנו, אני רוצה שהיא תהיה למעלה ימינה. עכשיו אני לוחצת על אוברלי 3, זה זו, אני רוצה שהיא תהיה למטה ימינה. אני לוחצת עכשיו על אוברלי 2, זה זו, מקטינה אותה, ואני רוצה שהיא תהיה איפה? וזו אוברלי. קליק וגרירה, שנייה אני מקליטה, והיא תהיה פה. אז יש לי 1, 2, 3, 4. כשאני מעבירה להתחלה ולוחצת פליי, בלונים בלונים. 4 תמונות בשוט אחד. בזכות שהן אחת מתחת לשנייה, שלישית והרביעית, זהו.